לוי. זה מלא? חבר'ה, בוא נשחק שרייד. הופה, יאללה, יאללה, שרייד. רגע, מה זה שרייד? יש הגדרה וצריך לעשות אותה בפנטומימה. טוב, אני אלוף בפנטומימה, אחי, שימו לב. שימו לב. מה זה, נו, זה משיכת חבל. לא, אני מוציא בגדים מהכביסה. של מי התחתונים האלה? אתה לא טוב, אחי. אתה לא טוב בזה. יאללה, בוא נראה אותך, גיבור גדול, יאללה. מוכנים? כן. לא מסתכל. זבובים. אוויר, אוויר. לא, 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 זה זבובים, זבובים. טמבל מגרה זבובים. טמבל מגרה זבובים בעצבים. על האש, על האש. אתה לא רואה על האש? מה פתאום? מה פתאום? זה על האש. על האש. לא עושים ככה על האש, ככה עושים. מה זה? זה אני מזמין פרגית על האש. מה אני אעשה עכשיו? ונגר על זה אתה, בוא נראה. סבבה, זה קל. כיפור. ארנבת. לא. איזה קל, משולש. שנייה, שנייה, לא, לא, אז לא עשית זה, רגע. משהו עם אצבעות. משולש, נו, זה משולש. טמבל עושה משולש, אה? כיפור עושה משולש. משולש של הידיים. לא? טמבל ממש עושה משולש. מגן דוד, זה מגן דוד, מה לא ברור? מה יש לך אתה? מה? ככה עושים מגן דוד, תראה. מה הקשר למגן דוד? אני מושך את המגן דוד. אתה לא רואה, אחי? אתה לא טוב בזה, אתה לא טוב בזה. אתה אלוף בדברים האלה, אתה לא טוב בזה. מטוס. לא, אוויר, אוויר. מטוס סילון. מרפון חמוץ. לכו לסטנדאפ. לכו. לסטנדאפ. כאילו, ללכת לסטנדאפ, הבנת? יפה, עם היד. הבנתי, הבנתי.